מאמין באמונו של אמו בביאת המשיח אני מאמין באמונו של אמו בביאת המשיח אני מאמין משיח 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 כל מי שמתוודע ולו במעט לפועליו של הרבי שליט"א עומד נפעם מול תופעה זו אשר אין לה אח ורע. ניתן לומר בוודאות כי אין תחום ואין נושא שהרבי אינו עוסק בו בענייני יהדות ובעניינים כלל אנושיים בכל מקום בעולם, אם באמצעות שלוחיו ואם על ידי השפעתו הכבירה על כל אלו אשר באו במגע עמו. כשנוסיף לכך את גדולתו העצומה של הרבי בכל מקצועות התורה, נבחך שמדובר במנהיגות אלוקית מהסוג הנעלה ביותר. כמנהיג אלוקי ניחן הרבי בכוח נוסף, כוח הנבואה. הדבר בא לידי ביטוי בין השאר בתחזיותיו אשר התגשמו במלואן. הרבי צפה את הניצחון הגדול במלחמות ישראל, ששת הימים, יום כיפור, מלחמת המפרץ ועוד, למרות תחזיות השחורות של אנשי התקשורת והצבא. הן במישור הכללי והן במישור הפרטי נותן הרבי אלפי ברכות לאנשים, נשים וטף בשאלות של חיים ומוות, ותמיד מתקיימות ברכותיו בצורה ניסית ומופלאה. ניתן לקבוע כי אין כיום בעולם כולו יהודי שלא הושפע בדרך כלשהי, ישירה או עקיפה, על ידי הרבי שליט"א מלובביץ'. כיצד, אם בכלל, ניתן להגדיר אישיות כמו זו של הרבי? בהלכה ישנה הגדרה ברורה לאישיות כזו. מנהיג אשר מגיע להישגים כה גדולים בלימוד התורה, פועל לחיזוק כל שכבות העם בקיום המצוות, משפיע על אומות העולם, ואינו נרתע במאבקים למען עקרונות אלו, הוא המלך המשיח, האיש שיגאל את ישראל מהגלות ויצעיד אותם אל עידן הגאולה. למעלה מיובל שנים של פעילות אינן מותירות מקום לספק. הרבי שליט"א מלובביץ' הוא האיש אשר בו בחרו משמיים לגאול את ישראל. הוא המלך המשיח. מאמין, אני מאמין באמונו של אמו בביאת המשיח אני מאמין אני מאמין באמונו של אמו בביאת המשיח אני מאמין משיח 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 גם היום, למרות ההיעלם וההסתר, ממשיכים לכתוב לרבי ולבקש את ברכתו ועצתו בכל המישורים. כותבים מכתב ומכניסים לאחד מכרכי האגרות קודש וזוכים מיד לתשובה מופלאה ומדויקת. גם אתה יכול. פנה לבית חב"ד הקרוב או בטלפון 08-949-3770. באמונו של אמו בביאת המשיח אני מאמין אני מאמין באמונו של אמו בביאת. הרבי מסביר שאנו, העם, צריכים לקבל את מלכותו של מלך המשיח משום שאין מלך בלא עם. נעשה זאת בהכרזת הקודש שעודד הרבי שליט"א למעלה מ100,000 פעמים. יחי אדוננו, מורנו ורבנו, מלך המשיח, לעולם ועד. Yeah.
חוסה יחכה לו בכל יום שיבוא, אוי שיבוא, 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 שיבוא.